שמחכים לנו במסגרת המחזור הזה. הפועל נצרת עילית מארחת את הפועל כפר סבא, זה קרב צמרת משובח, ואנחנו נעקוב גם אחריו. וגם הפועל עכו, זו שירדה מליגת העל, משה, ולא ניצחה כבר 5 משחקים, ונכון שהתכוננה לעונה הזו מאוחר. היא מתארחת לא רחוק מכאן, זה משהו כמו 17 דקות בנצרת עילית, זה חוף שלנו אליכם. אתה יכול לנחש מי כבש? בנג'מין קוקו, זה האיש שקובע. הפועל כפר סבא 1, הפועל נצרת עילית 0. ואת התקציר המלא של המשחק הזה תוכלו לראות במהדורת הלילה באולפן המרכזי שלנו. הפועל כפר סבא מובילה במשחק החוץ הזה, ומבחינתה עולה למקום הראשון כרגע. במחצית הראשונה ראינו את הפועל כפר סבא עולה ליתרון בנצרת עילית, שער של בנג'מין קוקו, ופדרו סאס בדקה 78 קובע 1-1, נצרת עילית חוזרת. מית, המסע ליגת העל נמשך. הפועל קטמון מודה לנצרת עילית על ההשתדלות ועל העובדה שהשיגה שער שוויון מאוחר ושמרה על פער 2 נקודות בינה לבין הפועל כפר סבא שבמקום השני.